טוב, בואו נדבר על הקמפיינים של היום, יונתן. לא הכי מקוריים בעולם, נכון? זהו, בדרך כלל זה השלב שהקמפיינרים, היוצאים, אמורים להיות יצירתיים, מקוריים ורעננים, אבל מתברר שלפעמים היצירתיות הזאת, בוא נגיד את זה ככה, נראית דומה לדברים שנעשו בחול. בואו נתחיל עם יאיר לפיד, הקמפיין האינטרנטי של המפלגה שלו, יש עתיד, הם מפרסמים באתר שלהם ובדף הפייסבוק מצגת מאוירת, שימו לב, בואו תראו, קוראים לה שימו לב, סיפורה של נועה. נועה היא ילדה שנולדה בדימונה, ומתארים את החיים המופלאים שלה אם יאיר לפיד יהיה בשלטון. בגיל כמה חודשים היא נמצאת במעון חינם, ובגיל 6 היא הולכת לבית ספר שפועל עד 4, ויש ארוחת צהריים, והיא הולכת ללמוד באוניברסיטה. סיפור יפה, באמת נפלא, גן עדן שלם בפתק אחד בקלפי. אלא ש לפני שאנחנו מתמוגגים והופכים להיות בצבע ורוד פוקסיה מרוב עושר, הגולש הזריז מיקי ג'רבי מסב את תשומת ליבנו לקמפיין ישן של מועמד זניח בשם ברק אובמה. שימו לב, במקרה קוראים לקמפיין הזה חייה של ג'וליה. אפשר חברים? ג'וליה בת כמה היא? גם זו במקרה מצגת מאוירת, והנה ג'וליה הולכת גם לגן, שגם הוא מתוקצב על ידי אובמה, וגם היא מקבלת מלגה מהאוניברסיטה, ואם תשימו לב טוב, גם כאן בתחתית יש משפטים שלילים נגד המועמד המתחרה, זה מה שהיה צייר יש לפיד. יש זכות יוצרים בקמפיינים? תשמעו, באובמה הוא אמר זה טוב, תצביעו עבורי, אצל יאיר לפיד הוא אמר זה רע, תצביעו עבורי. אז הקמפיינים, אני חושב שהם גם משממים אותנו, הם גם לא יצירתיים, כי אני חושב שזה הכל תלוי בזה שאין פייט. הכל תלוי בזה שכולם שמח. עוד קמפיין גנוב? אז לא רק יאיר לפיד חמד את הקמפיין של אובמה, גם נתניהו עשה את זה ב-2009. שימו לב איך היה נראה האתר הבחירות של נתניהו ב-2009 מול האתר של אובמה. יש לנו את זה? כן. זה פשוט תמונת מראה מושלמת, אחד לשני, אתם יכולים לראות. זה שניים שנים, אוי. כן, זה מפוצל, כן? מימין אובמה, כן, מימין אובמה, משמאל נתניהו. הצבעים גם בול, כן. אותו הדבר, אותה תצורה בדיוק. מדהים. אגב, אתם זוכרים שהיה פעם מועמד לראשות ממשלה שקראו לו עמרם מצנע? בודאי. הוא מספר 2 של ציפי לבני. כן, ב-2003 הוא התמודד מול אריאל שרון, והוא באמת היה בן אדם מאוד מאוד ישר, אבל הקמפיינרים שלו השאילו את הסיסמה של הליכוד מ-88 מתקופת שמיר. רק הליכוד יכול, ודאי. רק הליכוד יכול, רק מצנע יכול, כן, זה כמובן לא עזר לו, והוא הפסיק בגדול. זה היה ממש קמפיין דתי, זה היה מאמינים בך מצנע. כן, אחר כך הם שינו את זה. אבל בשביל להיות כנים, גם אובמה את סיסמת הבחירות שלו לא המציא, נכון? זה נכון, זה פשוט לא יאומן. ה-Yes We Can המפורסם הוא גנוב לחלוטין מהקמפיין של גונזלו סנצ'ס דה לוזאדה, ראש ממשלת בוליביה. בואו תראו, יס ווי קן, זה תזכורת, ותראו את הסיסמה של גונזלו הזה. לא, תביא את גונזלו כבר. יש גונזלו, אפשר לקבל את גונזלו. סי ספואדה, זה בדיוק יס ווי קן, זה 3 שנים לפני אובמה, ומה לאובמה ולבוליביה תשאלו? מה? אותו יועץ בחירות, יועץ אמריקאי, סטנלי גרינברג, שהוא עובד דרך אגב עם שלי יחימוביץ' עכשיו. הוא נחזר. עוד מעט רגע, אם גם היא יכולה. הוא ניצח הבולביאני הזה? ניצח, אכן. זו סיסמה טובה, כדאי לאמץ אותה גם עכשיו.